לא בטוח שהבנתי אותו. בהם הם כאילו מתנהלים כרגיל. מה לדוגמה? אתה רוצה לתת לזה דוגמה? אני אתן דוגמה. טוב, לא חסר, לא באמת קשה לתת דוגמה. אבל אם יש אנשים נגיד שמחפשים את האמת, שהם כאילו אפילו דוגלים בלחפש את האמת, אבל המערכות יחסים שלהם משובשות לגמרי. מה זאת אומרת שהם משום מריבות ובלדן וזה וזה. אבל רגע, למה אתה רב איתו? הוא אומר, לא, עזוב, זה סתם, זה מריחה מפריע לי לחפש את האמת. איך הוא מפריע לך לחפש את האמת? אבל אתה בכלל עוד לבנת אותו, איך הוא מפריע לך לחפש את האמת? הרי הוא חלק מהמציאות, זה כמו להגיד, אני מנסה להבין את המציאות, אבל איזה חלק שלה מפריע לי להבין אותה. משהו מעין זה. אז בגדול, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר, כל מה שאני מסביר בתיאוריה על חיפוש האמת, הבנת האמת, להצמד לאמת, לחפש את האמת, להטיל ספק, וכו' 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 וכו', זה מדובר על החיים האמיתיים ביומיום. ביומיום, מי שאומר לך משהו, עכשיו, בדברים הטובים בדרך כלל, אין לך מה להטיל ספק, מי שאומר לך שהוא אוהב אותך, אוהב אותך, קח את זה איך שזה. אבל לא חסר ביומיום קונפליקטים עם אנשים. לא חסר קונפליקטים. לאו דווקא אנשים קרובים כמו אנשים רחוקים, אתה רואה מישהו בטלוויזיה, אתה אומר, זה אני לא רוצה להקשיב לו, הוא נראה לי לא בסדר, זה גם קונפליקט. או עם איזה אנשים לדעתך לא היית יכול להסתדר. זה גם נקרא קונפליקט. בעצם צריך להתחיל לראות למה לא מצליח, למה לא מצליח להסתדר עם אנשים. עכשיו, שימו לב, נגיד שבינם לא מסתדר עם אנשים, זה תמיד בגלל הפרשנות הסובייקטיבית שלו. תמיד בגלל הפרשנות הסובייקטיבית שלו. אם בינם נגיד המטיל ספק, האם אני בטוח שהוא באמת התכוון לזה ולזה? האם אני בטוח שהבנתי אותו וכו' וכו'? לא היה לו שום קונפליקט עם אף אחד. עכשיו, ואז השכל שהוביל אותך לעשות שלום עם אנשים, זאת לא שכל שהוביל אותך לעשות שלום עם המציאות. המהות של מה שאני מנסה להסביר כאן, כאילו המרכז, הוא שכל מה שאני מסביר לגבי חיפוש האמת, זה מדובר על היום-יום. אם אתה רב עם השכן שלך, אז אתה לא מחפש את האמת. כאילו, אתה צריך להטיל ספק במריבה שלך עם השכן שלך, האם אני בטוח שהוא אמר לי את זה, האם אני בטוח שהבנת אותו נכון. האם מה שהוא אמר לי זה עובדה או פירוש, האם הוא בטוח התכוון לזה. האם אני בטוח שזה מה שהוא חשב, אולי הוא אמר לי את זה והוא לא חשב על זה, אולי הוא בטעות אמר לי את זה, אולי הוא התכוון למשהו אחר. כל התיאוריות שמוסברות כאן מדוברות על הפרקטיקה, על היום-יום, על מערכות יחסים. עכשיו, לכאורה, מה המסקנה שעולה מזה? לכאורה זו מסקנה אפשר להגיע, שמי שהגענו לכאורה למסקנה, אם אתה מסתדר עם אנשים, אתה מסתדר עם מציאות, לא מסתדר עם אנשים, לא מסתדר עם מציאות. ומה האמת? שקודם כל מבית מסוים, זה נכון? כי טכנית, אם אתה רוצה לדעת על מישהו אם הוא מאושר או לא, שתבדוק כמה הוא מסתדר עם אנשים. מישהו שלא יודע להסתדר עם אנשים, הוא גם לא יכול, הוא לא יכול להיות שהוא מסתדר עם המציאות. אני אתן דוגמה למה זה לא מסתדר עם אנשים. אז לא מסתדר עם אנשים בפשוט, זה רב עם אנשים. מישהו שרב עם אנשים, לא יכול להיות שהוא מאושר. כי אם אתה רב איתם, שנייה, אני מסיים. כי אם אתה רב איתם, אתה לא מסתדר איתם. אם אתה לא מסתדר איתם, זה אומר שיש הפכים שאתה לא מסוגל להכיל. אתה לא מסוגל להכיל הפכים מסוימים, לא מסוגל להכיל התנגדות מסוימות, אז אתה לא יכול לשלם המציאות ב-100%, אוקיי? עכשיו, אבל מה האמת? מה האמת? שזה לא בהכרח ככה. זה גם, זה חלקים שבאדם, שהאדם לא מסתדר איתם. לא, זה ברור, זה ברור. אבל יש חלקים, בן אדם יכול לא להסתדר עם חלקים מסוימים ועדיין להסתדר בסדר. כאילו להיות בסדר. אתה יכול לפעול. שנייה, רגע, שנייה, בואו נקצין את זה עוד קצת. לא רק, אם אתה רוצה לדעת על מישהו מאושר או לא, לא רק תבדוק איך הוא מסתדר עם אנשים, במובן של רב עם אנשים, לא. מסתדר עם עצמו, אתה לא יודע אם הוא מסתדר עם עצמו, לכן איך לא. בוא נגיד את זה. אם אתה רוצה לדעת אם מישהו מסתדר עם עצמו או לא, תבדוק האם הוא מסתדר עם אנשים אחרים, כי כל אחד יכול להגיד אם מסתדר עם עצמי. אבל אתה מסתדר עם אנשים אחרים? איך אני יכול לדעת אם הוא מסתדר עם עצמו או לא? בוא נגיד איך הוא מסתדר עם אחרים. סוף שנייה, אבל אני רוצה להקצין את זה יותר. להסתדר עם אחרים פירושו, גם היכולת שלך לתקשר עם אנשים ששונים ממך. כגון לדוגמה, משוגעים. בכוונה נותן את הדוגמה הזאת כי היא די ברורה. אם נגיד מביאים לך לדוגמה מישהו, נגיד ששואל איזו שאלה, ואף אחד לא מבין אותו, אז אתה גם לא מבין את עצמך. אין מה לעשות, ככה זה עובד. למה? כי הוא כביכול משוגע. למה לא הבין אותו? כי הוא משוגע, או שהוא חכם מאוד, או שהוא טיפש מאוד, נכון? אבל לא הבין אותו בסופו של דבר, נכון? זה אומר שאם אתה לא מבין מישהו אחר, אתה כאילו אומר, הוא מחוץ לי, יש היבט מסוים במציאות שהוא מחוץ לי. כי אם אתה מחובר לכל המציאות, איך יכול להיות שלא הבנת משהו ממנה? זה היה סתם כדוגמה. אבל בגדול, אם אתה, יש כאילו המון כאילו כאלה שהבינו הכל, אבל אחת הדרכים לבדוק האם באמת הבנת הכל וחשבת על כל דבר מכל הזוויות, אוקיי, יש לי פה איזה משוגע, בוא נראה אותך מדבר איתו. לא מדבר איתו בכדי שלי, מדבר איתו, דיברתי איתו. מדבר איתו, תיכנס איתו לשיחה, תפתח איתו שיחה, תתחבר לראש לו, תזרום איתו, אפילו תשנה את הדעות שלו.
כי סתם לפתח שיחה משוגע, נגיד, אתה עוד יכול. להתיידד איתו אתה גם יכול, אתה אפילו יכול להעמיד פנים. הוא נראה אותך, מעלה את השיחה, מתיידד איתו, מתחבר איתו, וגם משכנע אותו לחשוב אחרת. נראה אותך, הופך אותו לנורמלי, נגיד. זה דברים שזה כבר כאילו לבל יותר גבוה של, של היכולת. אבל זה לא יכול להיות בסדר גם שאתה לא בסדר? בסוג של השלמה? הכל בסדר גמור, זה גם בסדר שאתה לא מאושר. אני אומר, אבל בגדול, אם רוצים אינדיקציה על מישהו, האם הוא יודע להתחבר עם כל המצבים המציאות, אחת האינדיקציות זה האם נגיד הוא מסוגל להתחבר עם כל האנשים. אחד המקרים הפרטיים של זה, זה לדוגמה, האם נגיד הוא מסוגל לתקשר עם משוגעים. האם הוא מסוגל לתקשר עם אנשים הזויים לגמרי, אנשים מסוממים שנדפק להם המוח ומה שזה לא יהיה. אוקיי, אם לא, אם אתה אומר, לא, עזוב, אין לי מה לדבר איתו, אני לא יכול לדבר איתו, אני לא מבין אותו, הוא לא מבין אותי, אז גם אתה לא הבנת את המציאות. זה לא רק שאתה לא מבין אותו, אתה גם לא הבנת את המציאות. כי אם אתה מבין את השורש של המציאות, אתה מבין גם אותו. עכשיו, לכאורה, ואפשר להקצין את זה מפה ומשם, אפשר להקצין את זה עוד יותר, האם אתה מסוגל לתקשר עם בעלי חיים, אתה מסוגל לתקשר עם קיר, אתה יכול להגיד לקיר לזוז ולזוז, לא משהו, אפשר להקצין את זה עוד וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אז לכאורה, לכאורה, אולי אתה אומר לקיר לזוז, אומר לך, לא רוצה, אתה מוסר תשאר פה. עכשיו בוא נתקדם. אבל מה שאני אומר, אני אדבר ברצינות. עכשיו בוא נתקדם קדימה. לכאורה זה אומר שמי שיודע להסתדר עם המציאות, אמור לדעת להסתדר עם כל אחד. נכון? כי אם אתה יודע להסתדר עם המציאות, איך יכול להיות שאתה לא מסתדר עם מישהו? נכון? אם אתה מסתדר עם המציאות, יכול להיות שלא תסתדר עם מישהו? יכול להיות? בטח. איך זה יכול להיות? אני מסתדר עם כל המציאות. כי זה חלק מהמציאות, או להסתדר עם מישהו? אתה לא יכול... חלק מהמציאות זה לא להסתדר. צריך להיות ניגודים. זה נכון שבמציאות יש להסתדר איתה, ויש לא להסתדר איתה. אבל אם יכול להיות מישהו שמסתדר עם כל המציאות ועדיין לא מסתדר עם מישהו, לא אמרתי, תראה, יכול להיות שלא צריך להגיע לזה. מסתדר עם כל המציאות ולא מסתדר עם מישהו? זה נכון שבסופו של דבר אתה אומר, אני יכול להסתדר עם המציאות ואני יכול לא להסתדר איתה. יש אנשים שמסתדר איתה ויש אנשים שלא מסתדר איתה. אבל האם יש אפשרות מישהו שהוא יכול להסתדר עם כל המציאות והוא לא יכול להסתדר עם מישהו? לא. אז אני אמר שכן, אז אני אסביר שכן, אסביר למה כן, אסביר בדיוק, כי זה לא יכול להיות. אבל בסדר, אם הייתי אומר לך לא, הייתי אומר כן. כי הוא בוחר לו. אז אני אסביר לך משהו, מה? כי מה? בוחר לו להסתדר. בדיוק, זאת התשובה. התשובה היא כזאת, זה בסדר גמור שלא תסתדר עם מישהו. השאלה היא, שבנם צריך לענות לעצמו, כי הוא יכול לספר מה שהוא רוצה, האם אתה באמת בוחר לא להסתדר איתו? אתה באמת בלב שלם יכול לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך? אתה באמת בלב שלם יכול לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את מה שאתה הכי אוהב? ואתה רק בוחר לא להסתדר איתו? כי בסופו של דבר, אתה גם לא אמור להסתדר עם המציאות. אמור, בסדר? מי יחליט לך מה אתה אמור? אבל בגדול, כאילו, בשביל שיהיה משחק, אתה לא אמור להסתדר עם המציאות. אבל אתה אמור להיות בפרספקטיבה שאתה יכול להסתדר עם המציאות, ואז תבחר מתי אתה רוצה להסתדר, מתי לא. ששתהיה תנועה, אתה צריך להגיד את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אבל זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, צריך לבוא בפרספקטיבה של אני יכול לרצות הכל. אמור לבוא בפרספקטיבה כזאת. אז השאלה אני שואלת היא, כאילו בסופו של תהליך, גם כשאתה תהיה באושר המוחלט, או מה שזה לא יהיה, זה לא אומר שאתה חייב להסתדר עם כולם ולהיות בשלום עם כולם. אבל זה אומר... זה מבלבל אנשים. אנשים? לא, מבלבל. אנשים חושבים שצריכים להגיע לאיזה אושר. למי זה מבלבל? למ אותך זה מבלבל. אותי זה כבר לא מבלבל. אז מה אכפת לך? אני לא מחפש להיות מאושר. אף אחד פה לא מחפש, ראית מישהו שמחפש פה להיות מאושר? לא משנה, עזוב. לא יודע, כי אני רואה כל אחד, אני רוצה שיהיה אושר מוחלט. איפה ראית? שיהיה לי שמח, שיהיה לי טוב. איפה ראית? איפה? אולי זה בכוונה בשביל לשים מכשלה. אנחנו... מי זה אנחנו? אתה. אני לא. אתה אחר כך תקשיב למה שדיברתי איתו. אחר כך תקשיב למה שדיברתי איתו. יש שם הסבר שלם, למה לשים מכשולים בדרך כלל שרוצים להתקרב. בכוונה, למה יש לשים מכשולים? אחר כך, לא בוא נעבור נושא. יאללה. לא נעבור נושא. אז אני חוזר ואומר עוד פעם, בגדול, בסוף, במרכאות, אתה לא אמור להסתדר עם המציאות תמיד, אתה אבל אמור להיות מסוגל להסתדר עם המציאות תמיד. כנה לגבי אנשים, אתה לא אמור להסתדר עם כל האנשים, אתה אמור להיות מסוגל להסתדר עם כל האנשים. אבל מה שכן זה אומר, שאם אתה לא מסוגל להסתדר עם אנשים, אז בטוח שאתה גם לא יכול להסתדר עם המציאות. עכשיו, אחד הסימנים לדעת, כשאתה רב עם מישהו מבית מסוים, לדעת אם אתה לא בסדר או הוא לא בסדר, למרות שתמיד בבית מסוים גם אתה לא בסדר, זה עד כמה אתה חווה שאתה יכול להסתדר איתו. כאילו, אם אתה חווה שאתה לא יכול להסתדר איתו, אז גם אתה לא בסדר.
אם אתה חושב שאתה יכול להסתדר איתו, ואתה בוחר לא להסתדר איתו, אז אולי אתה בסדר. אם אתה אומר, אין, אני לא יכול להסתדר איתו, לא יכול להבין אותו, לא מסוגל להיות איתו, לא יודע מה, אז אתה לא בסדר. מה, אתה לא בסדר, אין דבר כזה. בטוח שאתה משקר במשהו. אם אתה רב עם מישהו, ואתה אומר, אין, אני לא יכול להסתדר, לא יכול לסבור, לא... אתה בטוח משקר במשהו, אדוני. לא יכול להיות שאתה לא יכול. כאילו, אם אתה מרגיש שאתה לא יכול להסתדר עם הבן אדם שלך, אתה בטוח משקר במשהו. עכשיו, אתה יכול להגיד שהוא השם, ושהוא מרמה אותך, ושהוא רשע, מה שאתה... הכל תגיד עליו, אבל גם אתה משקר. כי לא יכול להיות שאתה תצמד לאמת עד הסוף, ואתה לא תוכל להסתדר עם מישהו או עם משהו. זה לא יכול להיות. אם אתה מרגיש, אני לא מסוגל להסתדר, בטוח שאתה משקר במשהו, ולא משנה איך ננסה להפות את זה או לסובב את זה. גם אם מישהו בא ברחוב, מרביץ לך, תופס אותך, שודד אותך, לא משנה לי מה עשה. אם אתה מרגיש, אני לא יכול להסתדר עם הבן אדם הזה, בפרט במערכות יחסים קרובות, שאתה אומר, אין מצב שאני מסתדר, לא יכול להסתדר, אתה בטוח משקר במשהו. לא, אין, אתה אומר, מה פתאום, אני שיקרת, לא שיקרת, אני בסדר, היא בגדה ממך. אבל יש דברים שקוראים להיפות, לא עזב בגדה, בוא ניתן לך. דברים קטנים, לא מדברים בגדה. היא בגדה בליך לך, יש דבר שאתה תקשיב לי, לא רוצה דוגמה, תקשיב, תקשיב פשוט. אתה נגיד נמצא במערכת יחסים, ואתה צדיק חבל על הזמן, נכון? כמו עזריאל לו כמו גבריאל, מה שאתה רוצה, אוקיי? והבחורה רעה חבל על הזמן, עשתה לך ככה וככה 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 וככה, ואתה אומר, אין, אני לא יכול להסתדר איתה. אתה רוצה את האמת? גם אתה לא בסדר. אתה אומר, מה אני לא בסדר? אדוני, אתה לא בסדר, אתה יודע מה הוכחה שאתה לא בסדר? שאתה לא יכול להסתדר איתה. אם אתה אומר, אני יכול, אני לא רוצה, יש מה לדבר, יש פתח למסע ומתן. בוא נבדוק אולי אתה בסדר. אם אתה אומר, לא, איך אני יכול להסתדר איתה? תראה מה היא עשתה. תקשיב, אתה בטוח משקר במשהו, לא יודע מה. מבין אותך בקטע לא, הזה. לא, עכשיו, מה אכפת לי שאתה לא יכול להסתדר איתה? הבעיה יותר חמורה, שאתה גם לא יכול להסתדר עם המציאות. אתה לא יכול להסתדר עם המציאות בגלל שאתה משקר, והיא חלק המציאות. בשביל להסתדר עם המציאות, אתה חייב גם להסתדר איתה. אם אתה לא יכול להסתדר איתה, אתה גם לא תוכל להסתדר עם המציאות אף פעם. תגיד, למה לא? אני אעזוב אותה. תגיד, למה אני אעזוב אותה? אני אסתדר עם המציאות. לא, אתה לא יכול לעזוב אותה, תן לי לדבר גם. אתה יכול לעזוב אותה, אתה לא יכול לעזוב את המחשבה עליה, המחשבה עליה תרדוף אותך, אתה יכול להיפטר ממנה, אתה לא יכול להיפטר מהפחד שאולי תחזור, מהפחד שאולי מישהו בדמותה יחזור, מהפחד שהאופציה הזאת תחזור. אין מה לעשות, אתה רוצה לחיות בשקט, אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להסתדר עם כל האופציות. להסתדר עם כל האופציות, פירושו להיות מסוגל להסתדר גם עם האופציה שנראה לך שאי אפשר להסתדר. לחיות בשלום עם המציאות, פירושו להיות מוכן לקבל את כל האופציות בסבר פנים יפות. תקבל את כל האופציות, פירושו גם את האופציות שאתה בטוח שאין אפשרות שתקבל אותן. זה לא אומר שאתה חייב לקבל אותן, אבל זה אומר שאם אתה רוצה לחיות טוב, אתה חייב שיהיה אופציה שתוכל לקבל אותן. זה הכל. ולכן, אם אתה באיזה מריבה, ואתה אומר, אני לא יכול להסתדר, אין לי אפשרות, אדוני, אתה משקר במשהו. תבדוק את החלקים שלך. עכשיו, ככל שאתה אומר יותר, אני לא יכול להסתדר ואני יותר בסדר, ככה הסימן שהחלק שלך גם יותר גדול. כי אתה חי ביותר שקר, שאם אתה משקר בזה, לך תדע במה עוד אתה משקר. אבל זה שאתה מדבר על דברים קטנים, בדברים גדולים למשל. גם בדברים גדולים. אני אקח דוגמה, אני אקח את זה לקיצון. איזה בעיה? איפה ראית בעיה? אני אקח את זה לקיצון. תגיד, לי נראה שיש בעיה. לי נראה שיש בעיה. אוקיי, עכשיו בסדר. אני אקח את זה למקום קיצוני, לא לדברים שפשוטים. קיצוני, כן, כן. ודרך אגב, אני מתכוון גם למה שהוא הולך להגיד עכשיו, וגם ליותר קיצוני מזה. באופן מוחלט, לא משנה מה, בא אריה, נושך אותך, אתה אומר, אני לא יכול להסתדר עם אריה, לא יכול, אדוני, אתה משקר. לא אכפת לי מה תגיד, אתה אומר, איך אני יכול להסתדר? הוא נושך אותי, טורף אותי, לא אמרתי כלום, אתה משקר או משהו. אני אתן דוגמה. להסתדר במובן של אני לא רוצה את הסיטואציה הזאת. אין, אני לא יכול להיות בסיטואציה הזאת. אתה לא יכול להיות כי אתה משקר משהו, אם לא היית משקר, היית יכול להיות גם בסיטואציה הזאת. זה לא אומר שאתה צריך להיות שם, אבל אתה אמור להיות, יכול להיות שם. ובתודעה מוחלטת של אמת. לא, אלא מה. שאם אתה מרגיש שאני יכול להסתדר, אז אתה רואה את זה במקום יותר אובייקטיבי. אז אתה כאילו, מה גורם לבן אדם שהוא מרגיש שהוא יכול להסתדר? קורא את האמת, ואז הוא אומר, אוקיי, מה האמת? שאני יכול לראות את זה ככה, יכול לראות את זה ככה. ואז הוא גם לוקח אחריות על הצד שלו, הוא אומר, אוקיי, לוקח אחריות על הצד שלי. אז הוא יכול להגיד, אני לא רוצה את זה, לא בא לי לראות את זה ככה. אוקיי, אבל אני לא מדבר על אחריות מצד. נגיד, למשל, יש איזה אדם שיש איזה מישהו אחר רוצח, בא, אנס את הבת שלו, רצח אותה, זרק אותה בשדה כי הוא חולה נפש. לא, חולה נפש זה לא גרוע, כי הוא רשע, כי הוא רצה לנקום בו. הוא רשע וזה, ואחרי שנים, אחרי כל כך הרבה שנים. לא כל הרבה שנים, אחרי זמן קצר. אחרי זמן קצר, השתחרר מהכלא. זמן קצר, עשה את זה עוד פעם. ופוגש את האבא של הילדה.
ואבא של הילדה לא יכול להסתכל עליו, ואבא של הילדה יכול להסתכל עליו רק כדי לראות אותו, איפה לשפד אותו, הוא לא יכול כלום מעבר. אתה פגש את אבא של הילדה הזה? אני לא, אני חושב עשו, אני הולך לפינה. על מי אתה מדבר אבל? מישהו דמיוני. סתם משהו? שאלתי שאלה, אותו אבא, סתם מישהו? אותו אבא שיושב, רואה בפאב, אתה מתכוון להגיד אם זה היה קורה לך, אתה מתכוון. עזוב אותי, אתה היית יכול, אתה היית יכול להסתדר בכזה מצב. אתה היית יכול להסתדר בכזה מצב. אני לא קיים, עזבו. פתאום הוא לא קיים לך. עכשיו שאלה. טוב, הוא בסך הכל לא חושב שאם זה היה קורה לא כך הוא היה מגיב. נו, בואו לא נסובב את זה. לא, אפשר להגיב אחר? יש מישהו אחר להגיב אחר? שדבר על עצמו. יש כאלה שלא. שדבר על עצמו. יש אבות שאומרים את הילדים. אותו אחד, בשביל להסתדר באופן מוחלט עם המציאות, לאהוב את החלק הזה של הרוצח... יותר מזה, יש אבות, יש הורים ששולחים את הילדים שלהם. יש אבות ששולחות בתאילנד, ההורים שולחים את הבנות שלהם לעבוד בזנות כדי להביא כסף הביתה, לפני שהם התחתנו, למה? כי זו הוצאה גדולה מדי. ובעוד הוא חותכים... הכל תלוי איפה. ובעוד הוא חותכים לילדים את הרגליים. הרי זה כאילו סותר בקיום. זה כאילו נשמע לא הגיוני. את צודקת, נכון, זה לא אפשרי. זה לכם. לא, השאלה לא. כי אמרת, זה בעיה בבן אדם. אותו אבא, שאתה יכול להשאים אותו שהוא לא יכול לראות את ה... אני האשמתי אותו במשהו. לא, כלומר, הוא לא מסתדר עם המציאות. המציאות היא כל כך קיצונית. אני לא מאשים אף אחד. אני יכול לענות לו. למה כולם קופצים עכשיו? למה באופן יחסי? אם אתה באופן מוחלט, שאתה מבין שזה חלום, שאתה מבין שהילדה זה חלום והכל חלום, אז מי מבין את זה? אתה מבין את זה. אותו אחד, אותו אבא, אם הוא מבין... למה באופן יחסי יותר אנשים מעורבים עכשיו בשיחה באופן יחסי? כי זה נוגע אליהם, כי זה אומר להם, אדוני, תקשיב איפה אתה כועס ואתה לא בסדר. הוא אומר, מה פתאום אני לא בסדר, אני אוכיח שזה כן בסדר. אני מסביר לך, תקשיב, אני לא מאשים אף אחד בשום דבר, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אני רק אומר משהו אחר. אם מישהו בא אליי ואומר לי, הוא השם, אני לא יכול להסתדר איתו, אני יודע שהוא שיקר. זה הכל, לא אכפת לי מה, עכשיו תתקדם, תעשה מה שאתה רוצה. מישהו שאומר לי, אני לא יכול להסתדר איתה, אני לא יכול להסתדר איתו, אבל אתה לא יכול, אין אפשרות, כן, אם היה לי קרה בגלל, אין לך שום אפשרות, ככל שהוא יותר נעול על אין אפשרות, ככה אני יודע יותר שהוא משקר במשהו. זה הכל מה שאמרתי. זה אחד ההיבטים של מה שאמרתי, אוקיי? יש לזה הרבה היבטים, זה הכל. אם הוא אומר, תראה, אני מבין שאני יכול זה וזה וזה, אבל יש לי בעיה כזאת וכזאת, אוקיי, אז בוא נדבר, בוא נראה מה אתה יכול לעשות, מה... אולי אתה לא רוצה את זה, אולי אתה כן רוצה את זה, זה הכל. עכשיו, נתתי עוד פרספקטיבה בסיפור, שאם אתה רוצה להתפתח, כי הרבה פעמים במערכות יחסים, אתה אומר, אין בעיה, אני איפרד במערכת יחסים, וזהו. מה שבן אדם לא מבין, שהוא יכול להיפרד במערכת יחסים ולפתור את הבעיה, אבל לא יכול להיפרד מהצורת חשיבה שלו שגורמת לו לא להסתדר במערכת יחסים. אם אתה לא מסוגל להסתדר במערכת יחסים הזאת, זה בגלל שאתה חושב עקום. אם אתה חושב עקום, אז אתה תחשוב עקום על משהו אחר, כאילו כי החשיבה שלך עקומה. וגם אתה בטוח שאתה תיפטר מזה, החשיבה לא נפתרה. רגע, לפי מה שאתה אומר, כולם מתאימים לכולם? מה, לפי מה שאני אומר, תמיד יכול להיות לך טוב, מקום מצב מתאים לך? לא, אבל כולם מתאימים לכולם, לפעמים זה שני קצוות שונים, שני כתבים שונים לגמרי, שאתה אומר... לא שכולם מתאים לכולם, כולם מתאים לכולם. זה ברור, הרי להגיד שכל הדברים במציאות מתאימים לך, זה להגיד שכולם מתאים לכולם, למה לא? למה לא? למה לא בעצם? בסדר, שכולם, כן, אבל מה קורה, מה קורה ברגע... אלא מה, שיהיה דינמיקה וזה וזה, אז אם זה אני רוצה... מה שאתה מספר פה. לא, כשיהיה דינמיקה וכולי וכולי, צריך שלא ידעו את מה שאני מספר פה, כי אם כולם ידעו את מה שאני מספר פה, לא יהיה משחק, כי כולם מתאימו לכולם. אבל אתה גם אתה משחק. זה מה שאמרתי, לכן אתה אפילו לעצמך צריך לשכוח את זה אחרי שיוצאים פה, תשכח, תגיד לא, לא, מה פתאום, אני לא יכול להסתדר עם כולם, כי ככה תוכל להמשיך לנוע במשחק. שישחק צריך שכן. ברור, למה שלא תסתדר עם כולם? לא, ברור, אין לי בעיה של להסתדר עם אף אחד. גם מישהו שרצח וזה וזה וזה? לא, מישהו שרוצח שאולי... תראה, עד כאן. מה לעשות? איפה הקו האדום שלך? בוא נשאר ככה. הקו האדום? כן. הילדים. אם מישהו נגיד קילל את הילדה שלך? חבל, קילל? קילל. לא, קילל זה... קילל וזרק על הגרגיר חול. ואם הוא זרק על הגרגיר חול. לא,
גרגיר חול בגן? כן, גרגיר חול בגן. בסדר. יש שתי גרגירי חול? גם בסדר. אפשר שנייה? אנחנו הולכים... אתה יודע, אתה האבא הכי גרוע בעולם? נכון. אם אתה סוציומט? בעיניך. למה? למה? הרי אתה יודע, ברגע שהבאת אותם לעולם, יקרה להם הכל, הם גם ימותו, גם יהיו חולים, גם יסבלו, גם כאבי לב. בגלל זה הוא בא לפה לטיפול. אני לדוגמה, האבא הכי טוב בעולם. נכון. הילד שלי לא ידע בך שהוא סבל. סבבה. זה מטעמים אידיאולוגיים, בסדר, גם את זה אני מכיר. טוב, ואני חוזר עוד פעם ואני אומר את מה שאמרתי בהתחלה. כל אחד שיש לו בעיה עם אנשים אחרים, שלא יחשוב שזה סתם לבדוק את הבעיה עם אנשים אחרים, כי זה בעצם לבדוק את המבנה חשיבה שלו מול החיים. אין אפשרות לעשות שלום עם המציאות בלי שעשית שלום עם אנשים, ואם אתה בטוח שאין אפשרות לעשות שלום עם אנשים, אתה גם לא תוכל לעשות שלם עם המציאות. כאילו, אין לי בעיה עם המציאות, אבל יש לי בעיה עם מישהו. אין דבר כזה. הוא חלק המציאות. אתה רוצה לאהוב את המציאות, צריך לאהוב גם אותו. זה כמו נגיד שמישהו יגיד למי שאני אוהב אותך, אבל חוץ מיום שלישי. אה, חוץ מיום שלישי. מה זה חוץ מיום שלישי? אתה באמת אוהב? בן אדם שאתה אוהב, אם אתה אוהב את המציאות, ממש... יש בחורה שקוראים לה המציאות. ולמציאות הזאת יש הרבה בגדים. הבחורה יש הרבה בגדים. יש גבר אומר, אני אוהב אותך חוץ מאם את לבשת את החולצה הזאת והזאת. זה כמו להגיד למציאות, אני מאוד אוהב אותך חוץ מאם את שולחת לי מישהו מסוים. מה זה מישהו? מישהו זה לבוש של המציאות. המציאות מתלבשת עם בגדים. זאת המציאות שולחת לך מישהו, זה כמו בגד, זה כמו צורה לבוש של המציאות. אתה אומר למציאות, אני אוהב אותך, אבל לא כשאת לובשת את זה וזה. אז אני אגיד לך, בסדר, גם אני אוהב אותך בדרכי שלי. אתה רוצה לאהוב את המציאות, אוהב אותה תמיד. איך שהיא תאהב אותה. זה לא האמת. אז אתה לא יכול, אין דרך לאהוב את המציאות, אתה לא יכול לסגור את הביזנס שלך מול המציאות אם אתה לא תאהב את כל הבגדים שלה. יש למציאות ארון מלא בגדים, והיא תדרש מה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, והיא לא תשאל אותך. או שתאהב את זה, או שתצטרך לאהוב את זה. זה הכל. או, אם לא מתאים לך, עזוב את המשחק. זה הכל. ושתעזוב את המשחק, אחר כך שתחזור, אתה גם תאהב את זה, מבית מסוים. יש פה משהו שאני פספס. מה זה לאהוב את המציאות? כאילו, לאהוב, לאהוב, לאהוב. להרגיש טוב עם. אהבת פעם מישהי. יפה, את המציאות. זה כאב אחר כך, לא משנה. כי לא אהבת אותה בלב שלם. מה? כי לא אהבת אותה בלב שלם. בתקופה ההיא זה כאב. ההבנה שלי אחרת. לא, לא, גם כשזה כאב, זה בגלל שלא אהבת אותה בלב שלם. יכול להיות. אבל אפשר להראות. למה זה כאב? כי היא פגע בך, למה היא פגע בך? נפגעת, כי לא אהבת אותה, אני אוהב אותה למרות שהיא פגע בך, אז לא נשבר לך הלב. לא, כי עבד לי עוצר, הלך לאיבוד. לא משנה, נו. יש פה רק תנאים. אבל אני אומר... מה בלי תנאים? אנחנו חיים על תנאים, מה? מי זה אנחנו? אנחנו, אני. אני, את. יש כזה דבר בלי תנאים? לא, כאילו, מה זה לא בלי תנאים? ואני אחזור על המשפט האחרון. מה זה לא בלב שלם? הכל פשוט חלקי, כל העולם... אבל שנייה, אם אני... והמשפט שכל שהוא המוסר השכל יותר חשוב מהסיפור, או אחד המוסרי השכל החשובים יותר מהסיפור, כל מה שאנחנו לומדים פה, מי זה אנחנו, אוקיי? אבל כל מה שאנחנו לומדים פה... כל מה שאתה לומד עם עצמך כאן. כל מה שנאמר... אני מבחינתי לא אכפת לי, תסתדר, לא תסתדר, לא משנה. אבל נניח, כל מה שנאמר, אמרנו, נאמרים, לגבי להצמד להם, לבדוק, להטיל ספק, זה מדובר על האינטראקציות, על המערכות יחסים היומיומיות. גם על זה. אם אתה תדלג על זה, האושר שלך גם לא יקרה במערכות יחסים האלה, הוא יהיה פשוט בחוץ. אתה רוצה להיות מאושר ביום יום, תתחיל ליישם את מה שלימדו אותך ביום יום. אבל זה יכול לא להסתדר עם אנשים מסוימים. ועכשיו, מה שתרצי זה נכון. לא, אתה יכול לא להסתדר עם אנשים מסוימים. תודה. ועדיין להיות מאושר, למה את כאילו לא... מה? אתה יכול לא להסתדר עם כל מיני גורמים בחיים, נכון, אבל נכון. להיות מאושר. אתה גם יכול לסבול לפעמים, ועדיין להיות מאושר. מה הבעיה לסבול? נכון, אבל עם מבחן האמיתי שלך. אבל בהנחה שאתה רוצה את המוחלט, אז הלאה, תתחיל להסתדר עם עוד אנשים. אבל רגע, לא יותר פשוט... הכל נכון, הכל נכון. אני מדבר בגדול. אם אתה אומר, אני רוצה להסתדר עם כל המציאות, הרמוניה, אלוהים, בלה בלה בלה, אוקיי, תתחיל להסתדר עם אשתך, תתחיל להסתדר עם החבר שלך. אבל זה נראה לי ארוך. לא עדיף כאילו, בכיף לסבול? מה זה סבל? מה זה כאב? אתה מסתכל על זה. השאלה אם אתה חווה את זה ביום גם במערכות יחסים, זאת השאלה. אם אני נכנס, כאילו, אני רואה שקשה לי ורע לי וזה וזה, אני מסתכל על זה, וזה כלום. אתה
אני לא רוצה את זה, אבל כשאני נכנס לתוך זה, אני רואה שזה כלום. אתה מכיר אנשים שהם כאילו מטילים ספק, מטילים ספק בזה, אבל מערכות יחסים לא מטילים ספק. ברור. אני מדבר על זה, על זה אני מדבר. שמערכות יחסים בטוח משהו, אבל הוא לומד להטיל ספק והכל. אבל מערכות יחסים שלו זה לא בא לידי ביטוי. שאמרו לך להטיל ספק, עכשיו מה האמת, שאם תטיל ספק עד הסוף, מערכות יחסים, אז גם לא יהיה מערכות יחסים, ואתה תטיל ספק, לא תדע כלום, אין הבדל בין אוהב לשונא ונגמר המשחק. אבל אם אתה תעשה את זה, אז תוכל לבחור, אתה צריך שיהיה לך את האופציה, אני רוצה להטיל ספק או לא רוצה להטיל ספק. אבל אם אתה אומר לא, אני לא יכול להטיל ספק, אין, הוא פגע בי ואין אפשרו להטיל ספק. זה אומר שאתה לא בסדר גם עם מציאות. עכשיו אני אתן לכם עוד פרספקטיבה. למה, למה, כאילו, למה אתה לא בסדר? מה זאת אומרת? כאילו, מה, כאילו, אתה משקר? כאילו, לא יכול להיות, לא, כאילו, אם אתה לא מסוגל להטיל, אם מישהו עושה לך משהו רע, ואת אומרת, אין מצב, לא יכול להסתדר יותר, לא מסוגל להטיל פה ספק, זה גם אומר שיש לך קונפליקטים לא פתורים עם המציאות. לא יכול להיות שטוב לך עם המציאות ורע לך עם מישהו. לא יכול להיות שטוב לך בחיים באופן כללי ורע לך עם מישהו. זה לא יכול להיות. כי המישהו הזה הוא חלק מהמציאות, ומה שהוביל אותך לא להסתדר איתו, בטוח מוביל אותך לא להסתדר עם מישהו, עם המציאות באופן כללי. אבל בסופו של דבר... אני מבין את ההיגיון המראה שהגיע. אבל תקשיב, אבל בסופו של דבר אתה לא תסתדר עם משהו. איך שלא תגיע לזה. אתה תהיה רעב בסוף, מה? תסתדר עם המציאות, אל תוכל. מה האמת? או כן תוכל, אבל פה בדבר הבא. מה האמת? שמה זה משנה אם תוכל או לא תוכל או לא כואב לך לא רע לך? מה האמת? שזה נכון. לא, מה פתאום? מה האמת? שזה נכון. להסתדר עם המציאות פירושו, להסתדר גם להיות רעב ולמות מרעב. וגם לזה התכוון המשורר. אני לא רואה אף אחד לא אוכל שיש לו אוכל. למה? מה אתה לא רואה? אני לא רואה אף אחד שכאילו מת מרעב. ברצון, לא מי שבוחר. אני אמרתי שתמות, אני אם אני אמרתי שאתה אמור למות מרעב, אמרתי שאתה בתוכך אמור לחוות